Thank you.
טובים, בריאים, הודיה, משמעות. מברך אותנו בהתנסות לנתיב של החיים שלנו. מברך אותנו באורך רוח. לזכור שהוואקום, החוסר, רק מרמז על האופי של המתנה שנמשכת אלינו. כי עוצמת החוסר, הגודל המתנה. שלנו מתגשמות ברגעים שאנחנו הכי פחות מצפים להם. אשרינו שנזכה ללכת בדרכנו, להמשיך בדרך. פתאום תיפול עלינו איזה טיפה של ברכה שכבר שכחנו שביקשנו. כזאת טבעית. שנתעורר לתחושות שמתחת לבקשות שלנו, שנובעות מתוכנו. ניתן לעצמנו בנדיבות את התוצאה של ההתגשמות של הבקשה לפני שהתגשמה. סתם ככה כי אפשר. לכוחות לברכה, לרווחה, לראות את הברכה. Mm-hmm.